ברשות הקהל המכובד. התכנסנו פה היום בכנס המכובד הזה למטרה נעלה וחשובה, הוקרה וחיזוק המשפט העברי בכלל ובפרט בסימן חקיקתו של חוק הבוררות החדש המעניק סמכויות לבתי הדין הרבניים לדון דיני ממונות על פי דין תורה. שנצרף לכך את העובדה שרק לאחרונה תוקן סעיף 3 לחוק שיפוט בתי הדין הרבניים המבצר הלכה למעשה את סמכותו של בית הדין הרבני לדון במזונות ילדים על פי הדין האישי, דהיינו על פי הדין העברי. תעלה המסקנה מכל אלו שאנו ניצבים בפני עידן חדש. עידן כזה המאפשר לכל בעל דין לדון את דינו על פי דין תורה, וזה הינו דבר של מה בכך. כידוע, גדול הלימוד המביא לידי מעשה, וכל אחד ואחד שנמצא כאן באולם בכנס המכובד הזה, בין אם הוא מתחום הדיינות, בין אם הוא מהרבנות, בין אם טוען רבני, עומד בדיוק על המשבצת, אותה משבצת שהיא נקודת המפגש בין הדין העברי, בין הלימוד לחלק המעשי, לשלב אותו ביום יום בחיי המעשה. האחריות המוטלת על כל אחד ואחד מכאן היא אדירה. לקחנו על עצמנו את המטלה הנעלה ביותר, לקחת את הלימוד ולהוציא אותו הלכה למעשה ולחבר אותו בשטח, בחיי היום יום. ברור שאין הכוונה לומר איזושהי הלכה, לטעון איזשהו טיעון בגדר גזירה היא מלפניי ואין לך רשות לערער אחריה. זה ברור שלא הכוונה. דווקא בעת הזו בה רוחות בחוץ סוערות מאוד, דווקא בעת שהנה כלל הציבור נשואות ומתבוננות, שלא לומר בוחנות אותנו מהצד, נדרש מכל אחד ואחד מאיתנו היכולת והחוכמה לדעת להנגיש את התמונה המלאה ואת התפיסה הרחבה יותר של המשפט העברי על חיי המעשה בחיי היום יום. רק לאחרונה נתקלתי באישה שהצגתי אותה בהליך גירושין מורכב, והיא אמרה לי משפט מזעזע, אבל בטח כולנו נתקלנו בו פה ושם. היא אמרה לי, זה ידוע שבתי הדין הם לא לטובת האישה, הם לטובת הגבר. בתמימות מעושה שאלתי אותה, ולמה את חושבת ככה? אז היא סיפרה לי, היא אמרה לי, בדין העברי מה כתוב? כתוב אלו המלאכות שהאישה עושה לבעלה, מכבסת, הופעה, מינקת, מבשלת, מצאת לו המיטה וכו'. כל מי שפה מכיר את ההלכות האלה מאבן עזר. המסקנה שהיא הגיעה היא מסקנה שהדין העברי מוטה לטובת הגבר, ולאישה יש שלל תפקידים לעשות לטובת הגבר. אמרתי לה, את צודקת, זה חלק מההלכה וזה מה שכתוב, החובות של האישה כלפי בעלה. אבל לפני זה, בשולחן ערוך כתוב, 10 דברים שהבעל מתחייב מתחת לחופה לאישה. יש שם מזון, פרקונה, יש שם פדיון, הרבה דברים שהוא מתחייב לה. מה זה בא לומר לנו? אפשר להסתכל על זה, על כל אחת מההלכות האלה, כהוראות נפרדות, הוראות נקודתיות. אבל האמת היא שצריך להסתכל על אותם הלכות בפרספקטיבה רחבה יותר. מה שעולה מכך הוא שהדין העברי הוא לא חלילה לטובת מישהו. הוא מאוזן לעילה ולעילה, והוא בא לתת פה מערכת שלמה איך לחיות. הדין העברי הוא לא הוראות שרירותיות, זה לא חוקים יבשים, גם לא גזרות. זאת תהיה טעות לבחון את הדין העברי על בסיס הלכה כזו או אחרת, ולקבל ממנה את הפרספקטיבה על כל המבנה. הדין העברי, כל המגמה של הדין העברי, הוא דווקא לתפוס ולהנציח את הבין המותר לאסור ואת הבין האסור למותר. דווקא בין האסור למותר והמותר לאסור יש מקום לחיים שלמים. הדין העברי, עם מה שדיברנו מקודם על הדוגמה של אותה אישה, כשנבחן את אותה ציטוט שהיא הביאה, והיא ציטטה נכון, זאת ההלכה. אבל אם נבחן את ההלכה שהיא הביאה, מה החובה של האישה כלפי הבעל, ומה החובות של הבעל כלפי האישה, אנחנו נגיע למסקנה שטמון פה פוטנציאל אדיר לחיים בהרמוניה זוגית ברמה הגבוהה ביותר. אי אפשר לבחון דבר לפי הוראה אחת. זה מערכת רחבה יותר, שכשלוקחים את כל התמונה, את כל ההוראות, בין לבין אותם הוראות, יש מערכת חיים שלמה שבדיוק אליה מכוונת ההלכה והפסיקה. בדיוק למקומות האלה. כמובן שהדוגמה שהבאתי פה היא רק דוגמה קטנה, אבל זה נכון בכל הלכה, בכל פסיקה,
בין המותר לאסור יש חיים שלמים שבדיוק לשם חותר הדין העברי, לחיות את אותם חיים. מי שעמד על הדברים האלה זה כבר הרש"ר הירש. הוא כתב ככה על הפסוק, ואלה החוקים והמשפטים. הוא עמד מה זה ו' החיבור של והמשפטים, והוא כותב ככה, אל העיקרון הזה מקשר את ו' החיבור, את המשפטים, אותם חוקים אשר יכוננו את בניית החברה היהודית על בסיס הצדק האנושית. זאת אומרת, בין החוקים וההלכות קיים אורח חיים שלם, אליו מכוונת ההלכה. וזה בדיוק החשיבות, אולי גם החובה, להנגיש את ההלכה והמשפט העברי כך שיובן לכלל הציבור, ויעלה היטב על ליבם. אגב, עם מה שדיברנו מקודם, היום רואים כבר את המגמה בשטח, בעוד בעבר, בסכסוכי משפחה, נשים היו מעדיפות לפתוח בבתי המשפט האזרחיים. היום לפי הנתונים של הנהלת בתי הדין הרבניים, 75% מהנשים מעדיפות לפתוח תיקים מסוימים בבתי הדין הרבניים. וזה למה? כי התפיסה של הדין העברי היא שלגבר יש חובה אבסולוטית בכל מיני נושאים, בעיקר כלפי הילדים. הלכה למעשה, המציאות מלמדת כי הדין העברי היא מערכת רחבה יותר של חוקים, ולא יהיה נכון לבחון אותם על בסיס חוק והוראה אחת. החשיבות והאחריות של להנגיש את ההלכה והמשפט העברי ולהביא לידי כך שבכל התדיינות כזו או אחרת, יבחר בעל הדין להביא את דינו לערכאה הדתית על פני זו האזרחית, מוטלת על כל אחד ואחד מאיתנו. כאמור, כל מי שפה באולם הזה נמצא ועומד בדיוק על המשבצת הזו של אותה נקודת מפגש שבין ההלכה והמשפט העברי לחיי היום-יום. זה נכון לטוען רבני שנמצא שם ברגעים הקשים, במתח, לדעת איך להסביר את הפסיקה. זה נכון גם כלפי דיינים שכותבים פסק דין מנומק ובהיר ובעיקר מונגש לבעלי הדין, כך שגם אם הם לא זכו בדינם, אבל הם לפחות הבינו את הרציונל שעומד מאחורי הפסק. זה נכון גם לרבני ערים או רב שכונה, זה לא משנה. כל מי שתפקידו ועומד על המשבצת שבין ההלכה לבין החיי היום-יום, זאת אחריות אדירה שמוטלת לפתחו. וזה בדיוק התפקיד שכל אחד ואחד כאן נכנס אליו. מוריי ורבותיי, חקיקתו של חוק הבוררות החדש, המייתר את הצורך בפנייה לערכאה האזרחית, היא מהפכה של ממש. עד היום היה לבתי הדין הרבניים סמכות לדון בנישואין וגירושין והכרוך אליהם. כשמישהו רצה לדון דין תורה בממונות, הוא היה צריך לפנות לבתי הדין הפרטיים. זאת מציאות שלעיתים, לא תמיד, אבל לעיתים יצרה תסכול. כאשר מי מהצדדים קיבל פסק דין לרעתו והחליט שהוא לא רוצה לקיים אותו, היה נדרש לפנות לבית המשפט האזרחי בבקשה לאישור פסק בורר, שיאשר את הפסק דין, את ההחלטה, כדי שיהיה אכיף. היום, אחרי החקיקה החדשה, ישנה אפשרות לכל בעל דין שרוצה לדון דין תורה בממונות, כמובן בהסכמת שני הצדדים, ללכת לבית דין רבני שנותן החלטה או פסק דין, ובזה אנחנו מגיעים לסופיות הדיון. דבר שלעיתים יצר תסכול ומתח רב. השינוי האדיר הזה מחייב את כל אחד ואחד מאיתנו פה, שנכנס לתפקיד מאוד חשוב, לשנות דיסקט. המשפט העברי אינו יכול להישאר עוד כהמלצה, כאופציה משנית, או כמשהו שהוא בתוך הקהילה או בכלל משהו תיאורטי. מהיום ישנה אלטרנטיבה ברורה ואכיפה לדון דין תורה על פי ההלכה. אבל כדי שהדבר הזה יקרה, כדי שבאמת יותר ויותר בעלי דין ידונו על פי דין תורה, על פי המשפט העברי, יש לנו שני עמודי תווך שאנחנו חייבים אותם. הראשון, אנחנו צריכים דיינים אמיצים ובקיאים בהלכה, ולצידם טוענים רבניים ברמה המקצועית הגבוהה ביותר שיש. תפקידו של הטוען רבני בשנים הקרובות בעזרת השם הולך להשתנות מן הקצה אל הקצה. כפי שאמרנו בדיני משפחה, תקנו את מה שהיה צריך לתקן, והיום יש סמכות בכלל הנושאים. בדיני ממונות היום גם כן ישנה סמכות. אז ככה שהתפקיד של הטוען רבני עומד להשתנות מן הקצה לקצה, וכך גם הצורך בדיינים איכותיים. אבל הדבר השני, ואולי החשוב, הוא הבסיס לכל אלו, זה להמשיך ביתר שאת וביתר הוז, להמשיך להחזיק באותו לפיד בוער ונצחי, שבחר מכון משפט התורה ברשות הגאון הרב יגאל מוניסר שליט"א, להפיץ ולהנגיש כמה שיותר את המשפט התורה. המכון החשוב והאדיר הזה, שאני בן בוגריו, מצליח לעשות את הבלתי יאומן,
להכשיר מאות רבות של דיינים, טוענים רבניים, רבני שכונות וערים, בזמן שיא. ולא רק שזה בזמן שיא, אלא שהאיכות והיקף הלימוד לא רק שלא נפגעת, אלא ההפך הוא הנכון. משכך אני מבקש לסיים את דבריי בברכה ראשונה למכון, מכון החשוב והנכבד הזה, ולגאון הרב יגאל מוניסר שליט"א, שיזכו להמשיך להפיץ את חוכמת המשפט התורה בכל אתר ואתר, ויזכו לסייעתא דשמיא בשליחות חשובה זו. כמו כן, אני ולשכת הטוענים הרבניים מאחלים פה לכלל הבוגרי המכון, שבעזרת השם עתידים פה לקבל תעודה היום, סייעתא דשמיא כזו, שלא תצא תקלה מתחת ידיכם בשליחות ואחריות חשובה זו. בהצלחה רבה לכולם.